פרשת השבוע, פרשת פרשתנו מדברת על תופעה שנקראת הלנת שכר, כלומר עובד שהזיע והשקיע מרץ ושמגיע זמן קבלת המשכורת המעביד מתחמק ומושך זמן. אומרת התורה, ביומו תיתן שכרו, כלומר המעסיק מחויב לתת לעובד את המשכורת באותו יום שבו הסתיימה תקופת העבודה. בלשון התורה בפרשתנו, לא תלין פעולת שכיר איתך עד בוקר. ידוע שהקדוש ברוך הוא בעצמו מקיים את מצוות התורה, כלומר לא רק שהוא אומר לנו לעשותם, אלא הוא בעצמו כביכול מראה דוגמה אישית ומקיים את המצוות. כלשון הברכה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, הוא ציווה אותנו במצוות שהוא בעצמו מקיימם, מצוותיו. לדוגמה, שבת. אנחנו שומרים את השבת כי הקדוש ברוך הוא שומר את השבת. לפי זה, הקדוש ברוך הוא אמור לקיים גם את המצווה של ביומו תיתן שכרו, ולהעניק לנו שכר על כל מצווה מיד באותו יום בנו עושים את המצווה. אולם המציאות שונה, כדברי חכמינו, שכר מצווה בעי על מלאקה. בעולם הזה לא מקבלים את שכר המצוות. וכפי שנאמר, היום לעשותם ומחר לעתיד לבוא נקבל את שכרם. לא רק בשעה שהנשמה תגיע לגן עדן ואז היא תקבל את זיו השכינה, שכר על עבודתה בעולם הזה, אלא בעיקר השכר על המצוות, כאשר יחיו המתים בימות המשיח, אז נקבל את מלוא השכר על עבודתנו בעולם הזה. כלומר, לכאורה יש כאן הלנת שכר ארוכה מאוד, אלפי שנים מחכים עד תחיית המתים, והרי הקדוש ברוך הוא מקיים את מה שהוא מצווה עלינו. ביור הדברים, יש הבדל בין שכיר לקבלן. יש אדם שעובד לפי שעות, ומקבל בסוף יום העבודה את השכר. ויש אדם שעובד לפי פרויקט. כלומר, קבלן מזמין עבודה שעליו לעשות, אינו משלם שכר חודשי, אלא יש תשלום בסוף העבודה. הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו עבודה. מהי עבודה? הפרויקט נקרא לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. הקדוש ברוך הוא רוצה שנקדש את העולם באופן הדרגתי ונשכין את אור השם בתוך העולם הגשמי. זה פרויקט מאז מתן תורה ועד ימות המשיח בכלל. כל דור בונה נדבך נוסף, כל דור עושה צעד נוסף כדי להשלים את היעד של לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. אבות העולם הנחילו לנו את האמונה, דור המדבר זכה לקבל את התורה ולהתחיל בקיום המצוות. הנביאים והמלכים גילו לנו את הנבואה ובנו את בתי המקדש. התנאים והמוראים יצרו את המשנה והתלמוד. הגאונים והראשונים יצרו את ההלכה הפסוקה והשולחן ערוך. הדורות האחרונים מאז הבעל שם טוב גילו לנו את תורת החסידות והקבלה, פנימיות התורה. הדור שלנו הוא הדור האחרון, עקבתא דמשיחא, שעליו לסיים את העבודה, מגלה את הקדוש ברוך הוא בכל עניין, ובמיוחד באמצעות האמצעים הטכנולוגיים שהקדוש ברוך הוא גילה לנו בדור האחרון. הפרויקט הסתיים בגאולה השלמה, אז ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, מלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. ההלכה אומרת שבעבודה קבלנית אין צורך לשלם בתאריך קבוע. כשהפרויקט יושלם, השכר יתקבל. אולם, הקדוש ברוך הוא ברוב חרחמה וחסדיו, נותן לנו תנאי עבודה של מעביד ועובד, וכדי שנצליח בעבודה הוא נותן לנו פרנסה וברכה וילדים והצלחה רבה כתנאי עבודה להצלחת הפרויקט. ומזמן לזמן ובכל יום שאנו מתבוננים בחסדים המרובים,
אנחנו רואים לך שהקדוש ברוך הוא משפיע לנו רוב ברכה ושפע, כדי שנצליח להשלים את היעד המבוקש, להביא את העולם לימות המשיח. וכל אחד ואחת מאיתנו יש ביכולתו להשלים את הפרויקט ברגע אחד יותר מוקדם. כדברי הרמב״ם, לעולם יראה אדם עצמו שקול וכל העולם כולו שקול. עשה מעשה טוב אחד, הכריע את העולם כולו לקו זכות וגרם לו ולהם תשועה, הצלה והצלחה. כל מעשה, כל דיבור וכל מחשבה מקדם את היעד הסופי בו יושלם הכוונה שיתגלה אור השם בעולם, ועד אז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו ברוב רחמיו, רוב שפע וברכה, כתיבה וחתימה טובה, ושנה טובה ומתוקה, בטוב הנראה והנגלה.